שלום לכולם, שמי ליאור בילסקי ואני נרגשת ושמחה לברך אתכם לפתיחת הכנס The Role of International and Domestic Proceedings in Israel-Hamas War. הכנס הזה שיהיה בשני מושבים נוצר בתקופה לא קלה ואני רוצה קודם כל להודות מאוד מאוד לתמר לוסטר שיושבת כאן ולאייל גרוס שארגנו, הרימו, הביאו את הרוח החיה ואני מאחלת הצלחה רבה. אני רוצה גם להודות לכל הדוברים ויושבי הראש, כולל דורין שיושבת כאן לצידי, ואחרונות ולא אחרונות, אחרונות חביבות, ליולי ממרכז מינרווה ולאיילת שדאגו to make it happen. אז ברוכים וברוכות הבאות. הכנס הזה זה הכנס השני של מרכז מינרווה למעשה, שעוסק בתוצאות של השבעה באוקטובר, של המלחמה בעזה, ומנסה להביא חשיבה משפטית ופוליטית וגם חברתית לנושא. אנחנו, הכנס הקודם היה מאוד מוצלח, אבל עסק בעיקר בשאלות של משפט דומסטי. הפעם יש לנו מושב על החברה האזרחית שאיתו אנחנו פותחים, ומושב שני שיעסוק יותר במשפט הבינלאומי בפורומים שונים. אז המושב השני יהיה אונליין, אתם כולכם מוזמנים להצטרף אליו, ואני מעבירה את המיקרופון לעמיתתי דורית לוסטר.